רוני, סיכום עונה. איך, קשה על רגל אחת לעשות עונה ארוכה, עם כל מה שמשתמע, עם כל הסיפור של הקורונה, היא גם התמשכה מאוד. סך הכל, אני מסכם את הרוב בהנאה גדולה. התחלנו כאן משהו מההתחלה. היה לנו תקוות, עם הרבה תקוות, עם הרבה רצון, עם הרבה השקעה. בנינו צוות מקצועי טוב, ואני חייב להגיד תודה רבה ליוסי שעזר לי מאוד ועשה עבודה נפלאה. כמובן הצוות שלי הקרוב, חיים שבו, שבשבילי הוא מאמן ראשי לכל דבר, ומחר הם יעבור בכל קבוצה אחרת בליגת העל, זה מאוד מאוד טבעי בשבילי. ועברתי עוזרי מאמנים. נתן לו מאמן הכושר הספרדי, שהביא לנו רעיונות חדשים. ועזר לנו מאוד, וכמובן מאמן השוערים, בן דוד, שהוא כבר חלק בלתי נפרד מבית"ר ירושלים, ואושרי דודרי מנהל הקבוצה, וכמובן כל הצוות שעמד קרוב אליי כל הזמן. אז אני מודה להם בהזדמנות הזאת. פנינו סגל חדש של שחקנים, הרבה מאוד שחקנים חדשים, ולפעמים כשאתה מחבר כל כך הרבה שחקנים ביחד, גם שיהיו הכי איכותיים וגם שיהיו הכי מבטיחים, לפעמים זה לוקח זמן עד שהם מתחברים ביחד כדי להיות קבוצה טובה, קבוצה חזקה, קבוצה מנצחת. בטח אחרי ששנה קודמת היא הייתה קבוצה מפסידה שנאבקה על החיים שלה. ולשנות גם את המנטליות וגם את האיכות, זה עניין שלוקח זמן. באופן כללי אני חושב שעשינו את זה בסיכומו של דבר בצורה טובה מאוד. זכינו במקום השלישי. זכינו בגביע הטוטו, יש לנו כרטיס לאירופה, ואני חושב שזה גם סוג של קפיצת מדרגה שממנה גם אפשר להתקדם גם בשנה הבאה, אם ממשיכים באותו קו של שחקנים והשקעה, ואני חושב שהכיוון הוא טוב מאוד, עם הרבה תקווה לעתיד. מה בעצם עכשיו ראית את השחקנים אחרי זה, ראית לפני היציאה, מה בעצם אמרת? האמת שאני כל השנה מדבר איתם, הם באמת חבר'ה נהדרים, ממש. גם ברגעים, הם נמדדים, אתה יודע, שחקנים נמדדים בכל המצבים. וגם ברגעים קשים, וברגעים לא נעימים, וברגעים... ועברנו כל מיני תקריות כאלה ואחרות, הם שמרו על חדר הלבשה מלוכד, מגובש. גם אנחנו בתוך הצוות היינו מאוד מלוכדים, מאוד מגובשים ומאוד מחוברים אליהם. אני מאוד אוהב את השחקנים שיש בקבוצה הזאת, מאוד מחובר אליהם. ומאוד מאוד היה לי כיף לעבוד איתם. אני חושב, אני בטוח שזה סוג של מקום שממנו עוד אפשר להשתפר ולהיות טובים יותר. מסר יחד? לא, ממש, ממש לא. זה מסר ל... אם אתה שואל אותי, זה הכדורגל. זה לא ביום אחד באים ומשנים ומסדרים איזושהי קבוצה שתהיה הכי טובה בארץ או תהיה חזקה. זה עניין של לא עזור כלום. זה עניין של תהליכים, זה עניין של זמן, זה עניין של סבלנות. זה עניין של לבנות איזשהו שלד נכון שרץ ביחד שנה, שנתיים, וכל פעם לעשות את החיזוקים הנכונים כדי לעשות את הקפיצת מדרגה, ואז דברים טובים קורים. אני חושב שעשינו, מבחינתי, עשינו את השלב הראשון פלוס. אני חושב שעשינו איזשהו צעד אפילו גדול מאוד קדימה מהמקום שהייתה. יותר גדול מזה אני חושב שהיה לנו קצת קשה השנה. היינו לצד שחקנים איכותיים, היה לנו סגל קצר, ולא תירוצים, עובדות. עובדות, השחקן שהיה אמור להיות דומיננטי מאוד אצלנו, מיכאל אוחנה, שהוא שחקן מאוד מוכשר, נפצע פתיחת העונה, ולכל קבוצה, גם בעולם, ששחקן כזה מרכזי נפצע, זה פוגע בקבוצה. השחקן שהיה אולי הכי חם בליגה באותה תקופה, גדי קינדה, נמכר, ותמיד ששחקן נמכר והמועדון גם מצליח להרוויח כמה לירות, זה גם ברכה. מצד שני, מקצועית, זה פגיעה משמעותית. לצערנו זה שהחליף אותו, לירן עטר נפצע ערב פתיחת הפלייאוף, וכשהוא נכנס ראינו מה הוא מסוגל לעשות, והייתה לנו אבדה. אז סך הכל אני חושב שיש הרבה שחקנים מצוינים, הרגשתי שלפעמים יכול להיות שזה קצת צריך טיפה זמן לחדד את זה, היה טיפה סגל לפעמים קצת קצר, הצלחנו לשלב הרבה שחקנים שהם די אלמונים יחסית והם קיבלו דקות משחק יחסית גבוהה,
ככה שהיו הרבה דברים טובים מאוד השנה שאני עושה מאוד, מאוד, מאוד מרוצה. רגע אחד שאתה יכול לבחור מהעונה הזאת שאתה אומר, וואו, זה היה... וואו, איזה קשה, איזה קשה, אני מנסה לחשוב. ננסה לחשוב על משהו אחד לשים, כאילו את ה... גם שתיים אלה. אצבע, לא היו, אתה יודע, אני מסתכל, ובאיזשהו אופן, כשיהיה ברור לכולם, לפעמים נראה שאני שומר על הקבוצה ועל השחקנים, גם במשחקים פחות טובים, אני לפעמים מעדן את הדברים, אבל אני הכי מחמיר עם השחקנים והכי מחמיר עם עצמי, ויחד עם זאת אני מסתכל, היה לנו הרבה משחקים נהדרים השעה. אני חושב שהיה לנו איזה שני משחקים שככה חרוטים לי בראש, בחוץ נגד הפועל באר שבע, שהיא עוד הייתה כזה פקטור לרוץ לאליפות. עשינו שם באמת הצגה, ניצחנו 1-0, שלדעתי זה היה אמור להיגמר הרבה יותר, אבל זה היה חד משמעי. ואני חושב שנגד הפועל חיפה בחוץ, עשינו איזושהי הצגה כדורגל 4-0 גורף, היה 4-1, אני חושב, חזרו מפנדל. אבל משחק נהדר, היו משחקים כאלה שאמרתי וואו, אבל היה לנו הרבה משחקים כאלה השנה. גם נגד מכבי חיפה בבית וגם נגד נס ציונה ומכבי נתניה, הרבה מאוד משחקים כאלה. אולי גמר גביע טוטו זה גם איזשהו רגע שאני שומע שהמועדון לא לקח הרבה שנים גביע בכלל, תואר בכלל, אז אומנם זה גביע טוטו, אבל כשאני מתחיל לדבק בך דברים טובים, אז אולי אחרי זה אתה לוקח דברים יותר גדולים. אני חושב שגם אם מסתכלים על הדרך בגביע הטוטו, אז ניצחנו גם את באר שבע שהייתה בתקופה טובה מאוד, וגם את מכבי תל אביב שהיא אלופת המדינה, ככה שאני חושב שגם שם עשינו עבודה טובה. תמיד אני רוצה להיות יותר טוב, תמיד אני רוצה יותר להשתפר. אני חושב שעובדתית אנחנו מקום שלישי בליגה בכיבוש שערים, ואני חושב שאנחנו מקום שלישי או רביעי באי ספיגת שערים, ככה שהרבה דברים טובים. זהו.